יותר מדי עבודה ואין מספיק זמן? אתה שוב צריך לעבוד בהפסקת הצהריים כדי להדביק את הפער? נמאס לך ממנות קרב ופריחיות? חולם על איזה לאפה? קבלו את מהפכת הסוליד גריל 2015, המאפשר לכם ליהנות משיפודים וקבבים מבלי לקום מהכיסא. אז איך זה עובד? תודות לטכנולוגיה המתקדמת מבית סיסטמטיקס, כעת ניתן לעשות שימוש בכוח המחשוב של המעבד שלכם, שמפיק אנרגיה ירוקה לכדי חימום משטח העבודה. פשוט הניחו שני קבבוני דלי ושיפודים על הסוליד גריל, ויצאתם לדרך. הוציאו את הבשר לפי מידת העשייה, וקרנפו את הפיתה בזהירות. לאחר השימוש, הוציאו בקלות את מטלית הפלא. נגבו את השומנים המיותרים, וחיזרו לעבודה בקלות. אתם יודעים כמה זה קשה לאחסן את המנגל שלכם בתיק? הסוליד גריל ניתן לנסיעה בכל תיק סטנדרטי. ובנוסף, תוכלו ליהנות מהמקום שחסכתם עבור עוד שיפודים ונקניקיות. רעבים? הדליקו את הלפטופ, פיתחו את ממשק הסוליד גריל, בחרו את מידת העשייה והחריפות, והמעבד יתחיל לחמם את העניינים. אתם תדעו שהאוכל מוכן כאשר החברים שלכם למשרד יתחילו להציץ ולשלוף לכם מבטים מתחנפים. המכשיר המהפכני החדש משרה אווירת חמימות ומחבר בין החבר'ה במשרד. אבל זהירות, אתה יכול להיות הבחור הפופולרי ביותר בקומה. שומרי כשרות, אין בעיה. הסוליד גריל מגיע עם ערכת כשרות, ובה קיימת הפרדת בשר וחלב. הסוליד גריל מתאים גם לצמחוניים, והוא ממש פשוט לניקיון. פשוט תכנס מתחת לברז, שטוף, ובשניות השומנים הנוזליים ייעלמו. אפילו ניתן להשתמש במדיח כלים ביתי. יותר מ-99% ממשתמשי הסוליד גריל יאבדו משקל בזמן כלשהו במהלך חייהם, וזאת בהשוואה ל-98% המשתמשים במוצרים אחרים. היתרונות הבריאותיים הם רבים, ולא תוכלו להכחיש אותם. גם המומחים מאשרים. שלום, כאן דוקטור ויינשטיין, ואני ממליץ על המוצר הזה. זה טוב. הזמינו עכשיו, הפחיתו משקל, פנקו את עצמכם בקבב מדהים, והמשיכו לתכנן בהתאם ללוחות הזמנים וללא עיכובים. סוליד גריל 2015